נקרא לך מאיה, נקרא לך מאיה שוקולד? איך קוראים לילדה הזאתי? מאיה. אוכלים כבר? מאיה, מה את אוכלת? שוקולד. טעים לך? לא נכון. נקרא לך מאיה שוקולד. יאכלה עכשיו חצי פיתה. יאכלה יפה את הפיתה, יאכלה את הפיתה עם הסמכות. היא יודעת, היא אפשר להסתכלה בלתה לי שאני רוצה צלט. היא רק אני לא אוכל את חומוס, רק צלט. הם יודעים, זה אוכל כמו שהם אוכלים כאן. מאיה, מה את אוכלת? טאקויה! יופי, טעים? נקרא לך מאיה שוקולד? כן! זאת שיחה מגילה. מאיה, את אוכלת גם במבה? רק את האלה, אני חושבת.